בקשה אחת לפני שמתחילים, אם הסרטון הזה עזר לכם, שימו MTI בחנות הפורטנייט. אז מה הולך שותפים שלי? התגעגעתי אליכם מלא, המון זמן לא העליתי סרטון, ובסרטון שלו אני הולך להסביר לכם איך להשיג את הסקין הסודי ממש בקלות וכל הסטיילים שלו. ולפני זה אני רוצה להגיד לכם על מוצר חדש שהוצאתי, כובע מותיקי. אני רוצה שתרשמו לי כאן למטה בתגובות כמה לדעתכם אני צריך למכור את הכובע המטורף הזה. דרך אגב, בקרוב הוא יוצא לחנויות, אז תנו לייק ועוקב. שימו לב, אני יודע שהמון מכם עכשיו חזרו לשחק פורטנייט, כי עוד מעט באמת העונה החדשה ומרוול והמון דברים הולכים לחזור, אז באמת אני מאוד אשמח שתתמכו בי עם הקוד MTI ותעשו לייק, כי אני רוצה שהפורטנייט באמת יחזור לפעם. אז תעשו עכשיו לייק כדי להראות בעצם שאנחנו יכולים. תרשמו, עם ישראל חי בתגובות, אוהב אתכם, ויאללה בואו נסביר לכם איך משיגים הכל. במשימה הראשונה אנחנו נצטרך להגיע לאזור הזה במפה, שימו לב, זה הבונקר של וולברין, ואנחנו נצטרך להיכנס כאן לבפנים. כרגע זה נעול בגלל שעדיין לא השעה 4, כשאתם תגיעו לפה המקום יהיה פתוח, אתם תצטרכו להיכנס. שימו לב, המיקום נמצא בדיוק כאן במפה, ואתם משיגים את המסך טעינה. בואו נעבור למשימה הבאה. במשימה הזאת אנחנו נקבל ספרי של מגנטו, ואנחנו נצטרך בעצם לאסוף את הכוח המיוחד של מגנטו. שימו לב, מגנטו נמצא כאן במשחק, זה המיקום שלו כמו שאתם רואים, והוא גם מוכר את הכפפות מיתיק. שימו לב, כרגע אנחנו לא רואים, ואתם תלחצו, תקנו את הכפפות מיתיק ותשלימו את המשימה. כמובן כנראה שיש אותם בעוד מקומות, אבל פה אפשר להשיג אותם ב-100%. במשימה השלישית אנחנו נקבל את הפיקקס של מגנטו. מה שאנחנו נצטרך לעשות, זה ממשיך בעצם את המשימה השנייה. אנחנו נצטרך עם הכוח של מגנטו לטייל סך הכל 300 שניות באוויר, פשוט ביותר, ירוץ לכם איזה מד כזה, 300 מטר סליחה באוויר יותר נכון, וירוץ לכם כזה מד, וזהו, בואו נעבור למשימה הבאה. במשימה הזאת אנחנו נקבל את הבאנר אייקון, ומה שאנחנו נצטרך לעשות זה לקחת את הכוח של מגנטו וסך הכל להרוס מכוניות, פשוט. הנה זה לצורך העניין מכונית, אתם פשוט יורים עליה עם הכוח של מגנטו, פשוט ביותר, ובואו נעבור למשימה הבאה. במשימה הזאת אתם לא תצטרכו לעשות יותר מדי, אתם פשוט צריכים להיכנס למשחק וסך הכל לשרוד 5 זונים שנסגרים, ואז אתם תקבלו את הסקין הסודי מגנטו, כולל תיק מטורף. זון שנסגר זה אומר, שימו לב, זה הזון, לצורך העניין שהוא נסגר עכשיו, זה אומר פעם אחת, סך הכל 1, 2, 3, 4, תגיעו עד לזה לטופ 10 כזה, משהו כזה, זה כבר ישים לכם, ותקבלו את הסקין הסודי של מגנטו. אבל חכו, יש גם את הדף השני, אחים שלי יקרים. בינתיים תעשו לייק ושימו MTI בשופ, תעשו כיף, זה עוזר לי מלא. אז עכשיו, אחרי שחזרתם ללובי, השגתם את כל הדף הזה, ושימו לב, יש לכם גם את הדף השני, שיש בו סטיילים ודברים נדירים ביותר, בואו אני אסביר לכם. במשימה הזאת אנחנו נצטרך להרוג סך הכל 5 אנשים, אויבים בפורטנייט, עם הכוח של מגנטו שאתם רואים כרגע על המסך. פשוט תראו עליהם 5 אויבים, ובואו נעבור למשימה הבאה. במשימה הזאת אנחנו נקבל את הגליידר, אתם רואים אותו כרגע על המסך, הוא ממש יפה, זה הגליידר בעצם של מגנטו, ומה שאתם תצטרכו לעשות, בכוח של מגנטו יש גם אפשרות בעצם לבלום אנשים, לעשות בלוק, מין מגן כזה כמו שאתם רואים, ואנחנו נצטרך סך הכל 200 מגן, זאת אומרת שמישהו יראה עלינו, אתם תראו אליכם מד שמצד ימין שיהיה רשום לכם 200, לבלום סך הכל נזק של עד 200, ובואו נעבור למשימה הבאה. המשימה הזאת תביא לנו צבע הנשקים, מה שאנחנו נצטרך לעשות זה להרוג אנשים, וסך הכל שאנחנו הורגים את האנשים, לקח מהם את הגולד שיוצא מהם, כמו שאתם זוכרים שהורגים אנשים יוצאים מהם גולד, סך הכל 50 גולד, בואו נעבור למשימה הבאה. המשימה הזאת תביא לנו אמוג'י מטורף של הסקין הסודי, זה כבר כמה משימות לפני הסטייל. מה שאנחנו נצטרך לעשות זה להוריד 2,000 נזק לאויבים או בוטים, שימו לב, מגובה, זאת אומרת שלצורך העניין שם יש אויב, אתם תצטרכו להוריד לו סך הכל 2,000 נזק או לבוט או לאויב מגובה, ובואו נעבור למשימה הבאה. והמשימה האחרונה תשיג לכם את הסטייל של הסקין הסודי. שימו לב, יכול להיות שהמשימה הזאת לא תהיה, אז אני אתקן פה בתגובה המוצמדת, אז תעשו לה לייק כבר מעכשיו ושימו MTI בשופ. אנחנו נצטרך לבקר בשלושת המקומות שיש לנו שם את הלוויין המטורף של מרוול. בעצם אם אתם לא יודעים, גם מרוול יחזור אלינו ממש ממש בקרוב, אז תעשו לייק ועוקב כדי לדעת. אנחנו נצטרך לבקר סך הכל בשלושת המקומות שאתם רואים כרגע על המסך. זה המקום הראשון, אחרי זה יש לנו את המקום השני, ואז כמובן יש לנו את המקום השלישי. זהו, זה המשימות של הסטייל, שבכל הדף השני בואו נחזור ללובי. אז כשאתם תחזרו ללובי אתם תשיגו את כל הדברים האלה, וכמובן את כל הדף השני. ובאמת עוד פעם חשוב לי להגיד, זה באמת תקופה שפורטנייט לא בשמיים, אז אני מאוד אשמח שתתמכו בי עם הקוד MTI. אני יודע עוד פעם שיש מלא יוצרי תוכן, אבל באמת אני אשמח שאם אתם מעריכים את מה שאני עושה, תעשו לייק, תעשו עוקב ותרשמו, עם ישראל חי בתגובות. אוהב אתכם מלא, תמיד שמח לעזור, ונתראה בסרטונים הבאים.